היה אחד מגדולי האדמו"רים שהיה בתוך הגטו, והיו זרוקים שם כבר אנשים, אין מה לאכול. הגרמני הרשע מסה, בשביל להשתעשע, לקח כיכר לחם, כולם מורעבים, וזרק אותה פנימה. אתם מתארים לצלכם מה קרה? כל אחד חוטף דחיפות אימים. הייתה שם איזה סבתא אחת שישבה בצד. אין מצב שהיא מתקרבת. היא לא יכולה לזוז גם ככה, ואם תזוז גם יתלשו לה את הראש גם. האדמור זינק וחטף. כולם התפלו. מה התפלו? גם הוא רעב, הוא לא בן אדם. אבל התפלו, מה, האדמור קופץ על לחם. כשהוא חטף את החתיכה, הוא ניגש לסבתא ואמר לסבתא, זה בשבילך. אתם יודעים מה זה בתוך שואה שאתה בעצמך רעב לראות את הצרה של האחר? אתם יודעים, אוריאל, עליו השלום, משה אוריאל, בן אסנת זה שהיום היה יום השבעה של הישיבה שלהם, שדיברתי שם, שהיה צמוד אליי המון, לוקח אותי לשיעורים, כל הזמן הוא חיפש לכם לזכות את הרבים, מדהים. אתם יודעים, בתוך הצער שלו, בתוך הצערות שלו, הוא עבר, רבותיי, הילד הזה, אתם יכולים לראות צילומים, הוא היה מקבל כזו קופסה. אתם לא מאמינים, מביל, בר מינן, כזו קופסה, כזה גובה, מלאה כדורים, הוא היה גומר דבר כזה בשנה, אני אומר לכם, זה כמות של בית מרקחת שלם, אי אפשר להבין. הוא אמר לי, מרוב כאבים שיש לו, נתנו לו איזה כדור שמוציאים אותו מכספת. אומר, בן אדם נורמלי, אם לוקח חצי כדור כזה, מפיל אותו על הרצפה. אומר, שהוא לוקח 2.5 כלב, זה לא משפיע עליו, לא עוזר לו לכאבים. והוא לא מספר לי את זה, אני צריך למצוא אותו שיספר, הוא רק מחייך ומדבר כאילו כלום. גבורה יהודית. ועל מה הוא חושב כל הזמן? הרב, איך? בוא נעשה שיעור גם פה. הרב, בוא נראה שם. מה העניין אותו? עד יומו האחרון. גבורה של בן אדם, בן 29, בלי ילדים. יודע שיומו קרב, הוא מדבר איתנו, אומר שהוא מבקש שיכינו לו אוהל גדול ויביאו אנשים ורבנים שידברו לו נשמתו. תבטיחו לי. מבין, אני אומר לכם, מבין, מבין, מבין. מטורף! יצא אצלו בבית, אם אני לא מוצץ את זה ממנו, הוא לא אומר. צוחק, מדבר. הרופא אמר לו, נשאר לך שבועיים. סוף הוא חי חודשיים, לא משנה. אז למה אתה לא אוכל? למה אתה לא אוכל? אז הוא אומר, לא משנה, לא. סוף הוא מספר, כל הפה שלו בא מנהם, הלב פצעים נוראים. הוא לא יכול לאכול כלום. אבל אתה עובר, אי אפשר לתאר, אני אומר לכם. ולא גילה כלום. רק בחייך, רק צוחק, רק נותן לך הרגשה טובה, רק דואג. רגע, זה מתחתן, הנה שיהיה בריא, רב משה סיפר לי כרגע שבדל החיים, מה יום אחד הוא נתקע עם הרכב שלו, הוא היה בידידים, אין ארגון חסד שאולי הם רובחו בעלם. צלצל, הוא אומר לידידים, שקט, אני בא, הוא בא מהבית, מי שערי, אלה פה עם האוטו, חילץ למשה את האוטו וחזר הביתה. ככה, כל הזמן. גבורה יהודית. אתה בתוך צרה, אתה בעצמך חולה, אתה בעצמך מסכן. הוא מסוגל לראות את האחר, לא. הוא יותר מסכן, אני צריך לעזור לו. אתם מבינים, זה תעצומות נפש, התעלות. זה אחד שהנשמה שולטת לה לגוף. זה אחד כזה בשבילו אפשר להגיד. הלו, בשבילי נברא העולם. כן, כן. אתה הגדול, אתה הוא רודה. ברדו בדגתם, אתה מעל בעלי החיים. אתה אדם גדול, אתה אדם נחשב. אתה אדם שדומה לאלוקיו. אדם מלשון אדמה לעליון, לא מלשון אדמה, קח את הגובה, תעלה, תפס, בן אדם עלה למעלה, עלה, תתפס! שער לנו. אל תהיה ילדותי, אל תלחם לי על שטויות. סע קדימה, תלמד להיות וטרן, תלמד להיות מהנותנים ולא מהמקבלים, להיות אלה שנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, עושים באהבה ושמחים בייסורים עליהם, הכתוב אומר, ואוהביו, כצאת השמש בגבורתו.